חואנה רמירס דה אספחה ישבה לפני פאנל של תיאולוגים מוכרים, חברי מושבעים ומתמטיקאים. המשנה למלך של ספרד החדשה הזמין אותם לבחון את הידע של האישה הצעירה על ידי העלאת השאלות הקשות ביותר שהם יכלו להעלות. אבל חואנה ענתה בהצלחה על כל אתגר, ממשוואות מורכבות לשאלות פילוסופיות. צופים דימו את הסצנה לאחר מכן לשייטת מלכותית שמתגוננת בפני כמה סירות קנו. האישה שעמדה בפני החקירה הזו נולדה באמצע המאה ה-17. באותו זמן, מקסיקו הייתה קולוניה ספרדית במשך יותר מ100, מה שהוביל למערכת מעמדות מורכבת ורבודה. הסבים מצד האם של חואנה נולדו בספרד, מה שעשה אותם חברים במעמד הכי נחשב במקסיקו. אבל חואנה נולדה מחוץ לנישואין, ואביה, קפטן צבאי ספרדי, עזב את אמה, דונה איסבל, לגדל את חואנה ואחיותיה לבדה. למרבה המזל, המשאבים המתונים של סביה הבטיחו למשפחה קיום נוח. ודונה איזבל הציבה דוגמה חזקה לבנותיה, כשניהלה בהצלחה את אחת משתי האחוזות של אביה, למרות האנאלפביתיות שלה והמיזוגניה של אותו זמן. אולי זה היה התקדים שנתן השראה לביטחון העצמי של חואנה לכל חייה. בגיל 3 היא עקבה בחשאי אחרי אחותה הגדולה לבית הספר. כשהיא למדה מאוחר יותר שחינוך גבוה היה פתוח רק לבנים, היא התחננה בפני אמה לתת לה להשתתף בתחפושת. כשהבקשה שלה נדחתה, חואנה מצאה נחמה בספרייה הפרטית של סבה. עד תחילת ההתבגרות שלה, היא כבר שלטה בדיונים פילוסופיים, לטינית, ובשפה האצטקית, נהואט. האינטלקט היקר של חואנה משך תשומת לב מחצר המלוכה במקסיקו סיטי, וכשהיא הייתה בת 16, המשנה למלך ואשתו לקחו אותה כחדרנית. שם המחזות והפואמות שלה סחררו והרתיחו את חצר המלוכה. השיר הפרובוקטיבי שלה גברים מטופשים, על המוסר הכפול הסקסיסטי, זלזל באיך שגברים השחיתו נשים בעודם מאשימים אותן בחוסר מוסריות. למרות המחלוקת, העבודה שלה עדיין נתנה השראה להערצה, ואין ספור הצעות לנישואין. אבל חואנה התעניינה יותר בידע מאשר בנישואין, ובחברה הפטריארכלית של אותו זמן היה רק מקום אחד בו יכלה למצוא אותו. הכנסייה, בעודה עדיין תחת השפעה קנאית של האינקוויזיציה הספרדית, אפשרה לחואנה לשמור על העצמאות ועל המוניטין שלה בעודה לא נשואה. בגיל 20 היא נכנסה למנזר ההירונימאית בסנטה פאולה וקיבלה את שמה החדש, סור חואנה אינס דה לה קרוס. במשך שנים, סור חואנה נחשבה לאוצר מוערך של הכנסייה. היא כתבה דרמות, קומדיות ומסות על פילוסופיה ומתמטיקה, בנוסף למוזיקה דתית ושירה. היא צברה ספרייה מסיבית וביקרו אותה הרבה מלומדים בולטים. בעודה משרתת כאוצרת המנזר וכארכיונאית, היא גם הגנה על המחיה של האחייניות והאחיות שלה מגברים שניסו לנצל אותן. אבל הדיבור הפתוח שלה הביא אותה לבסוף לקונפליקט עם המיטיבים שלה. ב-1690 בישוף פרסם את הביקורת הפרטית של סור חואנה על דרשה מכובדת. הוא הפציר בסור חואנה להקדיש את עצמה לתפילה במקום לוויכוח. היא ענתה שאלוהים לא היה נותן לנשים אינטלקט אם הוא לא רצה שהן ישתמשו בו. חילופי הדברים לחדו את תשומת הלב של הארכיבישוף השמרני של מקסיקו. לאט לאט סור חואנה הופשטה מכל התהילה שלה, והכריחו אותה למכור את ספריה ולוותר על הכתיבה. זוהמת על הצנזורה הזו, אבל לא מוכנה לעזוב את הכנסייה, היא חידשה בחוסר רצון את נדריה. באקט אחרון של התנגדות, היא חתמה עליהם, אני, הגרועה מכולן, בדמה שלה. מנושלת מהלמידה שלה, סור חואנה התמקדה בעבודת צדקה, וב-1695 היא מתה ממחלה בה נדבקה בעודה מטפלת באחיותיה. היום סור חואנה הוכרה כפמיניסטית הראשונה באמריקות. היא הייתה הנושא של אין ספור סרטים דוקומנטריים, ספרים ואופרות, והופיעה על שטר 200 הפסו של מקסיקו. במילים של זוכה פרס הנובל אוקטביו פס, זה לא מספיק להגיד שהעבודה של סור חואנה היא תוצר של ההיסטוריה. אנחנו חייבים להוסיף שההיסטוריה גם היא תוצאה של עבודתה. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.